רגע היסטורי ליאני סימנטוב. הנה, הוא יוצא עם האוטו. בבקשה. יאללה, איזה יופי. סבא! רגע, רגע. הנה אנחנו באים. יאללה, בפול רייס. הנה אני בא, הנה אני בא, ירושלים. יאללה. הנה, רגע היסטורי, מדוזנברג הוא עובר לשמוזנברג, ומשמוזנברג הוא עובר לקרוננברג. לא! שמופה, מה אתם מנסים על האוטו החדש? תפתח להם, תעשה להם כבוד, תפתח להם דלת. תפתח להם דלת, בואי בבקשה גברת. בגבעה כשאלה גברת, תעלי. מאמי! תודה! תגיד בבקשה. מה זה יפה, מדהים! לא! צלם, צלם אותו קצת. יעני, תנהגי, וואלה, קודם כל תלמדי לנהוג על חמור. מדהים, מדהים, לא יפה, מדהים. רגע, יעני. עכשיו אני אצלם אותך. תכנס לאוטו מצד שני. מצד שני. בבקשה, איזה יופי.